שוב הכל שקר, ואתה שוב לא בטוח. שמעת את קולה או את קולה בקול הרוח, ההופך את גבר לגיבור ברגע של תפנית. האם גיבור שיש לו זה זקוק גם לתוכנית? אריה, אני בא, אני חוצה את המבוך, אני חוזר. האיש שלך עבור בחושך הסמיך המעבור. אריה, בני המבוך הוא בראשי ואין מוצא לזכור מדוע באתי ומדמיינתי שנמצא. האם את משוטטת לך ביער הקדוש? האם ירח עוד זורח? את מרקעת אצלי בראש את החרב שנתת. אני קברתי כבר מזמן, וזה מוזר להיות לבד, אבל עדיין לא מוגן. אריה, אני בא אם רק אפתור את המבוך אצלי בלב. את לא קברת אותי, הובלת אותי, ניסים שאתקרב. או אריה, נצא החוט של החבות באפלה. לא רק הקשבתי לך כשעזבתי אז בהתחלה. אחד שהוא חצות מכה, חשבתי ששמעתי נפילה. טפטוף של מים מהלב על קיר חשוף באפלה. תחושה ללא תשובה, אבל מי בכלל יכול לקבוע? אתה לבד, וזה מספיק כדי לתבוע. אריאדני, איש עוד לא יצא מעומק המבוך של העבר. כל עוד אשאיר אותך, משהו ממך תמיד נשאר. אריאדני, נותרתי למבוך שהוא אני. מין לשיר אותך, וכך נשאיר אחד את השני. תני לי להשאיר אותה.